מאוד להיות פה. כמו שאלון אמר, אני חוקרת תודעה בלתי נלאית ואוהבת את התחום מכיוון שאני מרגישה שכבן אדם הדרך שלנו להתחבר לחיים ולקיום שלנו זה על ידי הרחבת התודעה, ולכן בחרתי את הנושא הזה היום כי העולם שלנו משתנה בקצב מתגבר. מזמן הקורונה שהיה סטופ כדור הארץ והכל עצר, אך הכל התחיל להאיץ ואנחנו חווים מציאות משתנה על בסיס יומי, ואנשים שלא משתנים גם הם עלולים להישבר בדרך. אז עם העבודה בקליניקה, יש לי קליניקה פעילה להרחבת תודעה, מצאתי שיש תכונות שאם אנחנו מחזקים אותם ואנחנו משתפרים בהם, כי אנחנו יכולים להשתפר בהכל, החיים שלנו הופכים להיות קלים יותר וטובים יותר בכל מובן. אז נתחיל ומה התוכנה החדשה צריכה לכלול. הדבר הראשון שאני מוצאת זה כל עניין הגמישות. גמישות רגשית זה הדבר הראשון. מה זה אומר גמישות רגשית? זה אומר שאני לא נתקע ברגש, זאת אומרת שאני לא מציף אותי רגש ואני לא ישנה בלילות, בוכה או צועקת ולא מבינה איך זה קורה, ומצד שני גם לא מתנתקת, זאת אומרת מנתקת כל רגש בשביל לא לעבור את כל הדבר הזה, אלא ממשיכה להיות בקשר יותר ויותר עמוק עם הרגשות שלי בשביל לעבור ויסות ולהיות יכולה להיות מהירה בהחלפת הרגשות ולחיות בכל קשת הרגשות, כי לחיות בלי רגשות זה כמו לא לחיות באיזשהו מקום. אז זה הפריט הראשון לתוכנה החדשה. לצד זה אנחנו צריכים גמישות מחשבתית, זאת אומרת כל הרעיונות שידעתי עד עכשיו שנכונים לי יכולים לא להיות בטוח נכונים לתוכנה החדשה שלי, ולכן אני צריכה לדעת להשתמש ברעיונות חדשים יצירתיים, אולי לא קונבנציונליים, שנותנים לי אפשרויות מחשבה חדשות. כך אני לא אשבר ממציאות חדשה שנוצרת. וזה מעביר אותי לדבר הבא שנקרא יצירתיות. אם אני לא אהיה יצירתית ואמצא פתרונות חדשים, אני בטוח ייתקע איפשהו בדרך, והאבולוציה לא תוכל לתת לי להמשיך. הרי אנחנו יצורים אלקטרומגנטיים, אנחנו באנו לקלוט ולפלוט מידע ולהיות באינטראקציה עם כל השדה הקוונטי שקיים סביבנו. גם אם אנחנו לא רואים את המציאות ככה, אנחנו יודעים שאנחנו קשורים להרבה אנשים ולהרבה רעיונות כל הזמן. אז אם אנחנו נהיה יצירתיים, אנחנו נהיה יכולים להתקשר ליותר אנשים וליותר רעיונות שיאפשרו לנו את הזרימה ואת ההתאקלמות. זהו, בדיוק הוביל אותי לדבר הבא שהוא התאקלמות מהירה, או באנגלית adaptation. המהירות של שינוי הקיום שלנו היא כל כך יומיומית כמעט בשלב הזה, שאם אנחנו לא נפתח את האפשרות להתאקלם מהר, אנחנו לא בטוח נוכל לשרוד את כל הזמן הזה, ואנחנו רוצים לשרוד לנצח. אז אנחנו רוצים ללכת עם ההתאקלמות הזאת עד כמה שאנחנו יכולים, ולכן אנחנו רוצים שהיא תהיה מאוד מאוד מהירה. לשם כך נצטרך שתי תכונות מאוד חזקות לפתח. אינטואיציה, שאינטואיציה זה בעצם הקליטה שלנו מעבר לחוקים הפיזיים, מעבר לחלק הרציונלי, בשביל לחזות תהליכים, בשביל להאמין באינסטינקטים של עצמנו, בשביל לשמוע את הקול הפנימי שלנו, שלאט לאט יגבר בתוכנו ככל שנשתמש בו. והדבר הבא הוא טלפתיה. אם נדע שאנחנו יצורים טלפתיים, מה זה טלפתיה? זה רגש רחוק. אם אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לשדר ולקבל ידע מאנשים, טלפתיה מתייחסת לאנשים אחרים, אנחנו על בסיס קבוע נוכל לספוג המון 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 ידע מהסביבה, וגם לברור, כי הרי יש לנו את כל המערכות שרוצות לתת לנו מידע עכשיו מהטלוויזיה עד לכל הרשתות, ויש כל כך הרבה מידע שם בחוץ, שאם לא נשתמש בחוש שלנו, של האינטואיציה והטלפתיה, נקלוט המון רעש, ונהיה מאוד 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 מסובכים בראש של עצמנו. ואנחנו רוצים לנקות את הפס הרחב הזה, ולהתמקד במה שטוב לנו. אז אם נשקיט את כל המערכות, ולא ניתן לגירויים מיותרים להפריע לנו, אנחנו נוכל להתרכז
במסרים המדויקים לנו והמיטיבים איתנו. יש טכניקות רבות לפתח את כל הדברים שדיברתי עליהם. מדיטציה זה טכניקה מופלאה לזה. ויזואליזציה, זאת אומרת לדמיין את המציאות שאני רוצה ולהתחיל משם לפתח את המרחב הבריא לי, הנכון לי והתואם לי, זו הדרך השנייה, וזה מוביל אותי לתכונה הבאה שאנחנו רוצים לדבר עליה, שהיא דמיון. דמיון, אפילו איינשטיין אמר, הוא הרבה יותר חשוב מידע, ובמיוחד בשלב הזה, שיש לנו כל כך הרבה ידע סביבנו, הדמיון הוא הכלי שיכול לייצר לנו את החיים שאנחנו רוצים ושואפים אליהם. זאת אומרת, זה מכל השדה הקוונטי שיש בסופר פוזיציה, המון אפשרויות שם בחוץ, ברגע שאנחנו מדמיינים ומתפקסים,